כחול. יופי. תראו! תראה! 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 תראו! אלוקים! תראה! תראה! זכיתי בנמר, אדוני! תראה מה קרה, ארוחת הבוקר הלכה. מה אכפת לנו, אכפת לנו? מי זה הגיע? אדון עולם אשר ברא? טרם כל ציר נברא. שמאלה עלינו. אבא, תקום אבא. שקט אמרנו לך. כל זה שלך? שלי, ואתה לא תיגע. כל האיילות קופצות כל החיים. עכשיו אני הולך, אבא, לא תשאר כאן זימבול. אף פעם הוא לא נותן לי קצת להגיד לך, הילד, יגיע זמנך. יגיע זמנך, אל תדאג. אהלן, מה נשמע? יש פילים חמודים, גן חיות לפילים. מה זה? אל תלך לשם אבל, בסדר? תבטיח שלא תיגש. לא צחצח את שיניך. צחצח. אבל רגע. צחצח וצחצח. בואי נע חמוד שלי. אל תברח. אמא, יש ריח של סיגריות. די כבר, אני לא יכול עם הריח הזה. מה אמא שלך עושה שם? מעשנת? סיגריות? כן, תקשיבי, יש... עישנתי, ילד. מה עישנת, סרבי? מה עישנתי? מה לא עישנתי? זאת השאלה. אתם לא תעשו כאן בלגן. אני רוצה אתה תשב שם עם הכסף שלך! אתה גיבור בשבילנו. סמבה. מה אבא? סמבה. זה סבא שלי, יצחק פנחס. אני מלך, אני אהיה מלך. את כל הדברים. יהיה גבר. אתה לא רואה בעיניים. אוכל אותך בלי מלח. מוכן, כל דבר. הכל תרחיש. תרחיש. אני מלך, שמעת? מלך אני. כל תרחיש. מוכן לכל תרחיש. מוכן לכל תחמיץ. אני האדון. אני האדון. אדם. אסקר. אח שלו. עזור לי. זה אני ששרפתי את הטוסט אמש. שמאלה! ברח סימבה. ברח ואל תחזור, תגיד לכולם שהטוסט שרוף. שמאלה. ונקרא עליו קדיש כתמר. לא צריך את זה. מה אתה יש לנו פה, תומר? בוא נאכל את זה. ילד, הצלנו אותך, מה אתה בורח? אתה, שתביא לנו כסף. תביא את הכסף שלך. אין לי כסף, די. תלם לנו על הטרחה, שכר טרחה. די, תניח לי, אמרתי לך, אין לי כסף. אני אקשור לך לעץ, אחרי זה נראה אם אין לך כסף. תביא כסף מיד. מה זה? מה זה? שלשלתי. אקונה, מטאטי. אקונה, מטאטי. אקונה, מטאטי. אקונה. מה אתה אוכל כשאתה קם בבוקר? את אותם הדברים רק עם סוכר. נאלה. סימבה? רק גדלה, נאלה. סימבה, אתה רוסי? זה חבר שלי, נאלה. לא צריך אתכם, שניכם. סנטה סאנה, עוד בננה, פום. אתה בבון, ואני בבון. בוא עם רפיקי, יודע את הדרך. כבר אמרתי לך, נו. מעצור. בוא הנה מהר, נו. הסתכל, נו. סמבה. אבא. סמבה, שלום.
סקאר שרף את הטוסט. נו, אבא, מה אתה עושה שם? הוא אמר לי שהוא שרף את הטוסט. הוא אמר לי לפני שזרק אותי אל מותי, הוא שרף את הטוסט בטוסטר. לא נכון. הוא שרף את הטוסט, אמרתי לך. אני רוצה לשאול אותך עוד דבר מה. סקאר שרף. רגע. סקאר שרף. רציתי לשאול אותך עוד משהו. סקאר. זה לא מה שקרה. שרף את הטוסט. את הטוסט. את הטוסט. סימבה. מה זה היה? היה כאן האש והעשן. הוא שרף את הטוסט, הוא אומר לי. הוא שרף, הבנתי, כן. מפגר? מה אתה עושה? מה קרה לך? נשרף לך הפיוז, לא הטוסט. אבל כנראה עישנת סמים. נברח מכאן. סמים לא אצלנו. סמים לא אצלנו. בואי נשקה את הגינה. שרבי! איפה היה האוכל שלי? אין אוכל, כי לא הבאת לי כסף לסיגריות. אין לי סיגריות. אין סיגריות, אין אוכל. לא קנית לי טיים. טיים למות, שבת. סימבה? לא. ולדימיר. ולדימיר? ראיתי אותך בחלומות שלי. סימבה. אני הגעתי לעשות כאן סדר. סדר? הכל מסודר כאן. ספר להם את הסוד הגדול והנורא. סימבה, ולדימיר, סליחה. ספר להם מי שרף את הטוסט. אני שרפתי. איך לא קנית לי סיגריות? איך זה? אתה שרפת את הטוסט, כולנו יודעים והערכנו את השרוף. איך אתה לא מתבייש לשרוף את הטוסט? סימבה! וזה הסוד הקטן שלי. אני מתלבש כגברת. קוקסינל! לא, מה פתאום? תספר לכולם. לא, שום דבר לא קרה, אתה משקר. תספר לכולם. בסדר, אני גברת. אני גברת. חכמו. תראה.